מעבר לימים חי לו פעם נסיך צעיר אשר לא היה כמוהו ליופי וחן מאודסה ועד פטרוגרד. ירחים שלושה נטלטלה ספינתו של הנסיך בין גלי הים עד בו הארץ הנכספת, ארץ ביצות וחולות מדבר. לרגלי המלך מתנת כלולות. אוי! בוקר אחד, כאשר השקיף המלך אל גן חמודותיו, והנה רואה הוא גיבור חיל, רוכב על סוס אביר. אדוני ומלכי, אני ישקה הג'ינג'י, אגן עליך מפני כל רע וכל חובץ. ויתן לו המלך את היפה שבבנות החצר, את סרפינה! ¶¶
ואז יצא קול כי המלך חפץ בנערה אומנת לילדיו הרבים. וכך הגיעה האומנת במקום אמא לארמון המלך. בארמון איש מופלא. הוא בא אל החצר במרכבת אש, רתומה לשישה צילינדרים וגיר אוטומטי. אני יועץ המלכים, אני הקוסם הגדול פיננסה, או שיחה מלכי, אם תיתן לי צ'אנסה. ויומר המלך, הנה אני ושרביטי. בשרביטורי תרחיב ממלכות, בשרביטורי תעקור הרים. הילחש את מילות הקסם, TD6, TD8, TD9, TD6, TD8, TD9. והממלכה גדלה והולכת, גדלה ומתרחבת. והלכה שוב את מילות הכסף. פלסטיקה, אלקטרוניקה. ולעיני המלך המשתאות הופיע שולחן מופלא. וכאשר לחש הקוסם, שולחן, כמדייני. מלא השולחן כל טוב, פריג'ידר, טלוויזיה, סטט קסטה, ומיקסר סטריאופוני. והמלך נד בראשו ונענה. איזה זמנים, גיוביץ'קה, איזה זמנים. והמלכה כבר באה בימים, והיא ניצבת לפני המראה ושואלת. ראי ראי, ענייני, היש בארמון יפה ממני? יפה את מלכתי, אך יפה ממך שבעתיים, פרינצסה דליל שבת. היום ויבוא לארמון המלך הנבד וולונטירקה מארץ היפילנד הרחוקה. שבעת ימים ויניפו רגליים קלות במחול הקזצ'וק, וכך הם מחוללים יחדיו עד היום הזה.
Thank you.